צביקה שב. צביקה, אל תיגע בי. ענת, אבל חשבתי שאת רוצה שנחזור. צביקה, אל תיגע בי. ענת, צביקה, לא קראתי לך בשביל זה. הצביעה קראת לי, ענת. למה אתה לא עוזב אותם? ענת, אני רוצה להיות איתך ועם הילדים. ענת, תתני לי הזדמנות, בבקשה. צביקה, היה לך 6 שנים של הזדמנויות. אבל עכשיו אני הבנתי, ענת, אני הבנתי באמת. אני רוצה שתתני לי הזדמנות. רק תגידי לי מה לעשות. ענת, בבקשה. די, אל תיגע בי, אין יותר מה לעשות. אתה בזבזת כל הזדמנות אפשרית. אתה יודע כמה זמן אנחנו פרודים, צביקה? לא יודע, חודש, ענת. תנסה יותר משהו כמו חצי שנה. תלוי איך סופרים, ענת, נו. חצי שנה, הבית משפט סיים את זה. הבית משפט... מה הבית משפט מבין, ענת? אל תיגע בי! מה שחשוב זה אני ואת, ענת. אל תיגע בי. ענת, הילדים שמחים כשאני בא, ענת. הילדים נהרסים כל פעם שאתה נעלם. ענת. הילדים נהרסים מזה, אתה הורס כל דבר שאנחנו בונים, כל צעד שאנחנו לוקחים קדימה, אתה הורס לנו את זה. אז תתני לי להישאר, ענת. ענת, בשביל שתיעלם, ושתבוא עם עוד איזה שטות, עם עוד איזה קונץ, עם עוד איזה טריק, עם עוד איזה פטנט מטופש, שאתה תפיל אותו ותהרוס אותנו. אין יותר, היה לך 6 שנים ללמוד. תגידי לי מה לעשות, מה ענת. הבית משפט קבע כשנפרדנו? מה הבית משפט קבע? לא יודע. שצריך לשמור מרחק. ממני ומהילדים. וכמה המרחק? צביקה, כמה המרחק? 150 מטר. רדיוס 150 מטר ממני ומהילדים. ואתה עומד בזה? אבל ענת, אתה עומד בזה, צביקה? זה חשוב לילדים. צביקה, אתה עומד בזה? אתה רוצה שיתקשר למשטרה? אתה רוצה שיתקשר למשטרה שיקחו אותך? אתה מפר צו בית משפט, אתה מודע לזה? ענת, תעזרי לי, אני לא יודע מה לעשות. אין מה לעזור לך. תגידי לי מה לעשות ואני אעשה את זה, ענת. אני לא יודעת מה אתה תעשה עם החיים שלך. לא, ענת, אתה צריך לעשות את זה לבד. תגידי לי איך לשמח אותך, תגידי לי. אתה לא משמח אותי בזה שאתה פה. רק הורס כל הזמן. אתה הורס, אתה נעלם, אתה לא יציב, אתה לא בסדר. אתה צריך לטפל בעצמך. צביקה, תסתכל עליי, תרים את הראש. צביקה, תסתכל עליי! אני רוצה שתלך, אני רוצה שתבטיח לי שאתה לא חוזר. אתה לא מפתיע אותי, אתה לא הורס, ואתה לא נעלם יותר. אתה פשוט לא חוזר יותר. צביקה, תבטיח לי את זה. צביקה, תבטיח לי שאתה לא חוזר יותר. ענת.
אש. מה לא נתתי והיא שלחה בי אש, אש לא הבאתי, מה אוכל לבקש? לא, אין לי סרטן. מה זה אין לך סרטן? זה רק מצחיק.